אז מה קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש, והיום רציתי להראות לכם עולם שאני וחבר שלי בונים. די השגנו מלא דברים, נראה לכם אותו, ורציתי להגיד שאנחנו בונים בו, רוצים לבנות בו עיר גדולה עם הרבה אנשים. אז מי שרוצה להצטרף שירשום את השם שלו בפורטנט בתגובות. אז בוא נתחיל. רגע. אז נחזור. אז שאני אכנס לי, אני יכול לחזור. אז חזרנו, והנה אנחנו בתוך עולם. אחד עליה גאונים. כאילו כמה כל חיילים. בואו, פה יש לנו את אלו. כל דברים. ורציתי גם שתצטרפו, ונוכל לעזור לכם, ניתן לכם חומרים, ניתן לכם טירה גדולה גם. אז תראות לכם גם את הספינת אוויר שלנו, הענקית. הנה. אני לא אסביר עכשיו איך היא עובדת, אבל אתם תבינו אם תיכנסו. טוב, בינתיים אני רוצה להראות לכם. זה חלק מהדברים שיש לנו פה. מלא רובים של סטאר וורס. מלא דברים. פה זה תיבות הזבל די. יש לנו את החומר הזה שזה מאוד נדיר, שצריך להרוס תחנת אוטובוס בשביל זה. נמשיך. יש לנו פה מלא עצים מכל הסוגים. מלא עץ. לא הרבה כאלו. הרבה מאוד אובסידיאן, סלאב ורגיל, מרבל ורד רוק. הרבה מאוד רובי, רובמבר וברייט קור. הרבה מאוד קופר ואיירון. ופייר ואמרלד וגולד. ומי שלא יודע, גולד ואמרלד זה בין החומרים הכי נדירים במשחק. בואו נראה לכם עוד טוויסט. יש לי למשל לייטסייבר שזה החרב הכי חזקה במשחק. יש לי אקס הכי חזק במשחק. את הפיקיקס הכי חזק במשחק. בואו נראה לכם פה מה זה אחד השני בישנים. יש לנו פה מלא תיבות תוכן. יש לנו פה תיבה מלאה בלייטסייברים. ועוד תיבה עם כל מיני דברים נדירים. כמו הבום שילד. האדיר הזה. אם אתם רוצים להשתתף גם, תכתבו בתגובות השם, אני אוסיף אתכם. וזה הסרטון שלנו היום, אז יאללה.